אז מה קורה חברים, כאן מור ואיתי פה רון, והיום אנחנו בפרק הראשון של הסדרה שלנו, והיום אנחנו משחקים במיינקראפט. אז כן, זה הסקין שלי, שלא תחשבו שזה סקין מוכר או משהו כזה, זה סקין שאני יצרתי אותו. אני אראה לכם את הקישור לאפליקציה אחר כך. נעשה create new world. לא מצליח, שנייה. למה זה נמצא פה? אוקיי. ניכנס לעולם בכלום. עכשיו בואו ניכנס. חכה לרון. רון, אתה יכול לדבר, לא? מה? מה קורה חברים? כן. רגע, זה לא עולה לי. תתחיל לבנות משהו. אנחנו בינתיים נתחיל לבנות בית. אם לא... אתה בעולם? כן. אז למה זה לא רוצה להיכנס? אתה על הווי-פיי? רגע, אני בונה את זה מסתור. וי-פיי.